תודה לשם יתברך, השתבח <תודה> שמו לאט, זכינו, פרשת כי תישא. התורה הקדושה אומרת לנו, כי תישא את ראש בני ישראל לפקודיהם, ונתנו איש כופר נפשו להשם, בפקוד אותם, ולא יהיה בהם נגף, בפקוד אותם. טוב, רבי נחמן ברסלב כותב בליקוטי מוהר"ן, כי תישא את ראש בני ישראל, ראשי תיבות רבי. רבי, שטבח שמולה, צריך לזכור תמיד שהצדיקים בכל דור ודור זה מתנה שקיבלנו מהקדוש ברוך הוא. שרבנו הקדוש אומר שראש בני ישראל זה ראשי תיבות רבי, זה אומר שהציווי הכי חזק שאנחנו צריכים לשמוע מהקדוש ברוך הוא זה לא לסור מדבריהם של הצדיקים ימין ושמאל. שזה העיקר, זה עיקר התקווה שיש לנו. רבנו הקדוש בסיפורי מעשיות, בסיפור משבעה בטלרס, הוא מספר על הבטלר שהיה בעל חטוטרות, שהיה גיבן. הוא מספר שם סיפור נפלא מאוד, להבין מסר עצום מאוד כמה אנחנו צריכים להידבק בצדיק האמת. רבנו הקדוש זכה שכל החיים שלו, מהיום שהוא נולד, הוא רצה להידבק בבורא עולם. והוא זכה רבנו להיפטר מהעולם בגיל 38 וחצי, אחרי שהוא זכה להעיד על עצמו שהוא השיג את ההשגה הכי גבוהה שבאדם יכול להשיג בגוף. אז בסיפור הזה על הבטלר הגיבן, שזה היה הבטלר החמישי, רבנו מספר שהיה קבוצה של אנשים שרצו להגיע לאיזה עץ שהיה מאוד מאוד מיוחד. מה היה מיוחד בעץ הזה? הוא מספר שם רבנו שהעץ הזה היה גדול. ויפה, והדבר הכי מיוחד שהיה בו זה שכל החיות בעולם, ציפורים, עופות, בהמות, הכל, כל, כל החיות שיש בעולם רצו ללכת להיות מתחת לעץ הזה, להיות בצל של העץ הזה. אז הכת הזאת, הקבוצה של האנשים האלה, רצו לדעת בדיוק איפה העץ הזה נמצא, בשביל ללכת לראות את הפלא הגדול הזה, את היופי הזה. איך כל החיות שבעולם, וכל העופות שבעולם, וכל הבהמות של העולם נמצאות תחת העץ הזה. בקיצור, הם חשבו את מי לשאול איפה העץ הזה נמצא, ואמרו, טוב, נלך לחפש כמה אנשים, נשאל אותם, אולי ייתנו לנו איזה כיוון, ובדרך שהם הלכו, הם מצאו איזה חכם. והם שאלו אותו את השאלה הזאת, הוא אמר להם, לפני שאתם שואלים איפה העץ הזה נמצא, תשאלו בכלל מי ראוי להגיע לעץ הזה. יכול להיות שאתם בכלל לא ראויים להגיע לעץ. אז אמרו לו, מה, מה העניין של העץ הזה? אנחנו הבנו שכל החיות בעולם רוצות להיות תחת סילו, לא. אבל חוץ מזה אנחנו לא יודעים כלום. הוא אמר להם, אני אגיד לכם, העץ הזה, יש לו שלוש שורשים. שורש אחד, הראשון, שזה השורש הכי חזק של העץ, שעליו הוא קיים העץ הזה בכלל, זה האמונה. זה האמונה הקדושה. השורש השני זה יראה, והשורש השלישי זה ענווה. והוא אומר, והגוף של האילן, הגוף של העץ, זאת אומרת, הגזע עצמו, הוא אמת. אומר רבי לוי יצחק בנדר, שהוא היה מגדולי ברסלב בדור שלפנינו, שהעץ הזה זה עץ החיים. העץ שרבנו התכוון בסיפור הזה זה עץ החיים. הוא אומר, ועיקר העץ הזה, זה נשמות ישראל, התורה והתפילה. זה העיקר, עיקר העץ, זה, זה הבחינה שלו. אז הוא אומר, שבשביל להגיע לעץ, אנחנו צריכים את הצדיק. כי בהמשך הסיפור מסופר שמה, שזה שהצליח להביא אותם לעץ, זה היה הבטלר הגיבן. זה היה אותו אחד שהיה לו גיבנת, שרבנו מעיד עליו שזה עצמו, זה הוא בעצמו, זה רבנו בעצמו. אז על זה אומר רבי לוי יצחק בנדר, שהעיקר העיקרים לדעת איך להתקרב לתורה הקדושה, ואיך להתקרב לתפילה, ואיך לזכות להאיר בשורשי נשמות ישראל את האור של התורה ואת התפילה, זה רק על ידי ההתקרבות לצדיק. כי הצדיק בעצמו הוא זה שיכול לקרב אותך באמת לאילן. כי מה אנחנו רואים, חברים? שהשלוש שורשים האלה שיש לאילן, זה דבר הכי הכי חשוב בעבודת השם. א', כל זה אמונה. אם עכשיו אנחנו נתחיל לדבר על אמונה, אנחנו צריכים לפחות איזה חודש להישאר פה על הכיסא ועשרים וארבע שעות רק לדבר, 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 לדבר. אבל הנקודה המרכזית של האמונה, שהיא שורש כל ההצלחה של הבן אדם בעולם הזה, זה שבן אדם יודע שהוא שום דבר, והקדוש ברוך הוא מנהיג את הכל זאת אומרת, כמה שיש לך אמונה יותר גדולה בשם יתברך, ככה אתה מבין שאתה יותר אפס. זאת אומרת, הכוכי והעוצם ידי יכול לרדת ולהתבטל רק על ידי האמונה שיש לך בשם יתברך. זאת אומרת, כמה שאתה תראה את השם יתברך יותר בחיים שלך, ככה אתה פחות תראה את עצמך. שזה העיקר, איך אומרים בעשר העיקרים? שהאדם לא יגיד כוכי ועוצם ידי עשה לי את החיל הזה. זה אחד מעשרת העיקרים. זה אחד מעשרת העיקרים הכי חשובים. זאת אומרת, עשרת הזכירות הכי חייב, הכי חשוב. שבאדם תמיד יזכור שהוא לא יכול לעשות שום דבר בעולם הזה בלעדי השם. אז האמונה שהיא השורש של הכל, השורש והיסוד של הכל, זה להאמין שהקדוש ברוך הוא נמצא ומשגיח, והוא עשה, עושה ויעשה את כל המעשים. בלי זה, לא שייך בכלל להתקרב לאילן, לא שייך להתקרב לא לתורה ולא לתפילה. כי רק כשאני מאמין בבורא עולם, ומבין שהוא עשה, עושה ויעשה את הכול, אני יכול ככה לגשת לתורה. אני יכול ככה להתפלל בדבקות. הרי ידוע המאמר של הגאון הקדוש מווילנא. הגאון כותב שהתורה נמשלה למים. התורה נמשלה למים. שנאמר, כל צמל לכו למים, ואין מים אלא תורה. והוא אומר, מה הכוח הכי חזק של המים? הכוח שאנחנו הכי מרגישים במים, זה שהמים מגדל לנו את הכל. אם ניקח כל זרע שיהיה בעולם ונשתול אותו באדמה, ולא נשפוך עליו באיזשהו שלב מים, הזרע הזה פשוט לא יצמיח שום דבר. זאת אומרת, מים, יש להם כוח מגדל, כוח לגדל דברים. אומר הגאון הקדוש מווילנה, אם בן אדם, לפני שהוא נגע בתורה הקדושה, לפני שהוא נכנס לאור של התורה הקדושה, אם הוא היה רשע קטן, התורה כוח מגדל עושה אותו רשע גדול. אבל אם בן אדם, לפני שהוא נגע בתורה, לפני שהוא הצליח להיכנס לאור שלה, הוא היה רשע קטן, אז התורה נאפרת לו לסם המוות והוא נהיה רשע גדול. זאת אומרת, מה אנחנו רואים פה? כמו שהוא אמר, זה ממרה מפורסמת של הגאון, שהוא אמר שיותר קל לסיים את כל השעס מלתקן מידה אחת. משמע שזה לא תלוי בלימוד תורה. באדם יכול לדעת את כל התורה ישר והפוך ולהיות רשע גדול. שבתאי צבי, שהיה משיח צ'קר, הוא ידע את כל התורה. יורבם בן נבט, כתוב עליו בגמרא הקדושה, שכל חכמי ישראל הוא כקליפת השום בפניו. תורה? אומרת הגמרא הקדושה שהוא ידע לדרוש את התורה 150 פנים לכל צד, 150 פנים לקדושה, 150 פנים לטומאה. זאת אומרת, גדול בתורה הוא לא היה, הוא היה ענק בתורה, אבל הוא היה רשע. זאת אומרת, המידות של האדם תלויות במשהו אחר, הן לא תלויות בלימוד, אז במה הן כן תלויות? המידות הקדושות של האדם תלויות באמונה. זאת אומרת, האמונה שלך זה המודד העיקרי שלך, איך אתה במידות. אם עכשיו פלוני אלמוני עשה לי משהו, הציק לי, גנב לי, לא יודע מה, צייר אותי איזה צער חבל הזמן, ואני רואה אותו ולא רואה את השם, אז באמת הצער הזה זה צער. אני באמת יכול לבוא ולפגוע בו ולצייר אותו בחזרה? אבל ברגע שאני מבין שאין מציאות בלעדיו יתברך והכל זה רק השם, אז אין לי בכלל שום שאלה. אני לא מתעצבן, לא כועס, וזה מה שתמיד הצדיקים אומרים. שבן אדם יראה איך הוא בן אדם לחברו, אם הוא מושלם במידות לבן אדם לחברו, סימן שיש לבן אדם הזה אמונה שלמה. כי העיקר העיקרים זה האמונה, עוד פעם, זה היסוד והשורש של הכול. עליו עיקר העץ צריך להיות בנוי. עיקר העץ של הבן אדם, התורה והתפילה, הכל תלוי באמונה, זה דבר ראשון. דבר שני, אומר רבנו, זה היראה, יראת שמיים. שבן אדם יזכה לדעת שתמיד הקדוש ברוך הוא מעליו, אבל עוד פעם, במה זה תלוי עוד פעם היראה? באמונה. בן אדם שאין לו אמונה, לעולם לא יכול להיות לו יראת שמיים. ממי הוא יהיה מפחד? אבל הוא לא חושב שעכשיו השם מסתכל עליו, השם רואה אותו. אפילו שהוא מאמין שהשם קיים, אבל הוא לא חושב עכשיו מה, השם רואה אותי? מה, השם מסתכל על מה שאני עושה? אומר רבנו הקדוש, שגם כל היראה תלויה באמונה. אבל השיא של השיאים, שזה ענווה, פששש, איי איי איי, איזה מתנה זה. איזה מתנה זה לא להתגאות. קל וחומר לא על... אשתך ועל הילדים או לאנשים קרובים עליך. אבל על זה המתנה כמעט הכי גדולה שיש, זה ענווה. זאת אומרת, מפה רק מגלים כמה האמונה זה דבר גדול. כי באמת, בלי אמונה, איך בן אדם יכול להיות לו ענווה? איך יכול להיות לו יראה? הרי הוא לא שווה כלום, שום דבר. אם אין לך ענווה ואין לך יראת שמיים, מה אתה יכול לעשות בעולם הזה? מה? ואדם שכל היום הולך עם מחשבות של כוחי ועוצם ידי, ושאני אעשה, ושאני אפעל, מסכן הבן אדם הזה. הוא חי ברדיפה עצמית שאי אפשר לתפוס בשכל. שזה מה שהרב שלום כל הזמן אומר לנו, רדיפה עצמית זה ראשי תיבות רע. רע. השם ישמור. כי העיקר העיקרים זה לדעת שאני צריך לחיות בפשיטות ותמימות. להבין ולדעת שיש אלוה, אלוה, שמשגיח עליי ומסתכל עליי תמיד. ורואה את כל המעשים שאני עושה. וזה העיקר שרבנו אומר, שעל זה צריך להיות מושתת האילן של האדם, על השלוש שורשים האלה. שאדם יהיה ירא שמיים, הנבטן. וזה הכל תלוי באמונה. הכל תלוי באמונה. ואומר רבנו הקדוש, שהאדם זוכה, ששלושת השורשים האלה הם חזקים אצלו בנפש, חזק, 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 חזק. חזק. הוא זוכה שצומח לו עץ של אמת. עץ של אמת, חברים, עץ של אמת, נפלא מאוד! ואנחנו ואח... כבר כולנו יכולים לדעת ולחשוב כבר מה יהיה הענפים והעלים של אותו עץ. <laughs> שלום בית, שמירת עיניים, פרנסה בשפע, ילדים מחונכים, הכל, כל טוב שיש בעולם הזה, העץ הזה יצמיח לך. ברגע שהשורשים שלך חזקים ואתה לא מוותר, לא משנה איזה רוח באה, לא יכולה להפוך אותך. כמו שהמשנה באבות כותבת, כל מי ששורשיו מרובים ועליו מעטים, באה הרוח והופכתו, הופכת אותו. איזה רוח זאתי, חברים? זה הרוח שערה, זה הרוח שטות. זאת אומרת, אדם שיש לו את השלוש שורשים האלה חזקים אצלו מאוד, אף רוח שתבוא בעולם לא תוכל להפוך אותו. הוא כל החיים שלו יעבוד את השם. חברים, וזו המתנה שקיבלנו מבורא עולם, שהוא לא תלה את זה בלמדנות. הוא תלה את זה באמונה, בענווה וביראה. כמו שכתוב, כולנו יודעים את זה, זה לא חידוש כזה גדול. כתוב, עקב ענווה, יראת השם. ראשית חוכמה, יראת השם. <coughs> זאת אומרת שעל ידי ענווה, על ידי ענווה, אני מקבל יראה, שאני זוכה להיות ענב כמו שצריך. לא ענב ענבים שאוכלים, כן, ענב, טבח שמו. כשאני זוכה להיות ענב כמו שצריך, אני זוכה להיות ירא שמיים. כשאני זוכה להיות ירא שמיים, שמו לעד, אני זוכה לחוכמה. ושהמעיינות של החוכמה נפתחים, אוי אוי אוי, איזה גן עדן, בן אדם חי בעולם הזה. הוא זוכה למה שרבנו הקדוש כותב בתורה א' בליקוטי מוהר"ן, שהאיש הישראלי צריך לשים את השכל שלו בכל דבר, ולקשר את עצמו אל החוכמה ואל השכל שיש בכל דבר, שיעיר לו השכל שיש בכל דבר להתקרב לשם יתברך על ידי אותו הדבר. זאת אומרת, הוא כבר זוכה להיות כמעיין המתגבר! וכל מה שהוא רואה בעולם הזה רק מקרב אותו עוד יותר, ועוד יותר, ועוד יותר להשם יתברך. היה סיפור נפלא מאוד על מורנו ורבנו רבי זושה מהניפולי. זה קצת להבין, להמחיש לנו, מה זה באדם שחי בענווה ושפלות, ולא מערער לעולם אחרי מידותיו של בורא עולם. שהוא יודע שכל מה שהשם עושה איתו זה טוב, ולעולם אין לו שום מחשבה אולי משהו לא טוב איתי. אולי משהו לא בסדר, אולי <laughs> אני צריך להשתנות באיזה משהו גשמי. ברוך השם, הכל תמיד טוב בגשמיות. ברוחניות, ברוחניות תמיד הצדיקים שואפים לשיא. תמיד הם רוצים לעלות יותר ויותר. אבל בגשמיות, <laughs> זה לא מזיז להם אפילו כהוא זה. שום דבר לא מזיז להם. אז ידוע ששתי אחים, בעל ההפלאה והרבי מניקלשבורג, הגיעו למגיד ממזריץ' בפעמים הראשונות שהם ראו אותו. הם שאלו אותו, הרב, איך אפשר להיות פרושים מהעולם הזה? איך אפשר להגיע למצב שאת כל האיסורים הגשמיים בן אדם זוכה לקבל באהבה? להבין שזה מהשם וזה הכל לטובה, ולא להרהר אחרי מידותיו אפילו שנייה אחת. אז הוא אמר להם, תקשיבו, אני לא יכול לענות לכם על השאלה הזאת. אף על פי חברים, שהמגיד ממזריץ', כל החיים שלו לא נהנה אפילו באצבע הקטנה שלו מהעולם הזה. והוא היה חי בעניות מחפירה, מתוך בחירה. לא מתוך זה שהוא לא יכל להביא כסף. הוא כבר הגיע למצב בחיים שהוא היה מפורסם גדול, כל סכום שהוא רצה היו נותנים לו. מתוך בחירה, הוא החליט להישאר עני, לחיות בעניות. למה? שהוא תמיד יהיה כפוף, תמיד יהיה שפל. שמסופר שקודש הקודשים הבעל שם טוב שלח את המוכיח, אחד המגידים שהיה מוכיח, קראו לו רבי יהודה מפולנאה. הוא שלח אותו למגיד ממזריץ' להוכיח אותו. אז הוא רעד, אמר לו, אני אלך להוכיח את המגיד ממזריץ'? הוא אמר לו, כן, אל תדאג, לא על איזה דבר תורה או איזה משהו שהוא עובר עבירה בו. אז הוא אומר לו, על מה, הרב? הוא אומר לו, על זה שהוא חי כמו אני והוא יכול לחיות לפחות כמו בן אדם והוא לא רוצה. לך תוכיח אותו שזה לא כבוד התורה. בקיצור, חברים, תקשיבו טוב. אותו מגיד הלך לבית של, של המגיד ממזריץ' להוכיח אותו כביכול, לשנות את הדרכים שלו ולחיות כמו בן אדם ולא לחיות כמו אני. ושהוא הגיע לשם, הוא בדיוק ראה את הרבנית, את אשתו של המגיד, חוזרת מהנהר עם שתי דליים כבדים של מים שהיא הלכה לשאוב בעצמה. תחשבו, רבותיי, בזמן ההוא, בכסף מועט, ממש בפרוטות, היית יכול להזכיר איזו אישה גויה שתבוא תעשה את העבודה הזאת בשבילך, או גבר גוי, ממש בפרוטות. ושהוא ראה אותה חוזרת מהנהר עם... עם דליים של מים. הוא אמר לה, הרבנית, מה את עושה? למה את לא מזכירה איזה משרתת שתעזור לך? עוד לפני שהוא נכנס לרב, תקשיבו טוב מה אשתו של הרב עונה לו. היא אומרת לו, כל עוד שיש לי כוח בידיים ובמותניים לסחוב אל ההרים, אנחנו לא נשתמש אפילו באגורה אחת בשביל העולם הזה. שום דבר, העולם הזה לא מעניין אותנו. אם אני צריכה ללכת כל יום עד הנהר, או לעשות כל מיני עבודות כבדות, אני אעשה הכל, העיקר שאני לא אהנה מהעולם הזה. הוא היה בהלם, הוא היה בשוק. ככה הרבנית עונה לו? הוא לא ידע מה להגיד. פתאום נזרק לו איזו מחשבה. הוא אמר לה, כתוב במשנה, שאנחנו זוכים לעשות רצונו של בורא עולם בעולם הזה, הקרן, קיימת לנו לעולם הבא, ואת הפירות אנחנו אוכלים בעולם הזה. הוא אמר לה, תהני לפחות מהפירות! מה היא אומרת לו הצדקת? את הפירות השארנו לילדים שלנו. אנחנו לא רוצים לענות, ליהנות משום דבר. אז זה שלא נחשוב שהמגיד הגדול ממזריץ', לא היה לו איזה בעיה של עניות, או שהוא לא היה חי בדלות, שהוא שלח אותם לרבי זושה. אבל עכשיו שאתם תבינו מה היה אצל רבי זושה, אז תבינו באמת מה זה באדם שזוכה לקבל את הכל באהבה גמורה. אז ששתי הצדיקים האלה, בעל ההפלאה והרבי מניקלשבורג, הלכו לרבי זושה לשאול אותו איך אפשר לעבוד את הקדוש ברוך הוא בעולם הזה בלי תאוות של העולם הזה, בלי כלום, בדלות, בעניות, ולהיות שמח. הם הגיעו אליו לרבי זושה. דופקים לו בדלת, הדלת נפתחת, הם רואים את הרב, השתבח שמו אני מרוד, בגדים קרועים, בית שבור, שום דבר לא שלם, הכל נראה ממש ממש ישן. אומרים לו, אתה רבי זושה? אומר להם, כן. הם אומרים לו, המגיד הגדול, הרב שלך, שלח אותנו לפה. אמר להם, למה? מה אתם צריכים? אנחנו שאלנו אותו איך אפשר לקבל את כל האיסורים של העולם הזה באהבה ולחיות בדלות ולחיות בעניות ושזה לא יזיז לנו, איך אפשר, איך אפשר להגיע לדרגה כזאת? הוא אמר להם, הוא שלח אתכם לפה, אליי? אני לא מבין למה. אני לא מכיר מישהו כזה. אני לא מכיר איזה מישהו כזה שחי בעולם הזה בצורה שהיא... דלות או עניות, והוא מרגיש מזה חיסרון. אני לא יודע למה הרב שלח אתכם אליי. אני מאושר הכי גדול בעולם. טוב לי, גן עדן לי. אני שמח בכל מה שהשם נותן לי. כיף לי עם הבית השבור, טוב לי עם הבגדים הקרועים. ולחשוב שרבי זושה לא יכל לחיות בעשירות, אבא שלו היה אחד מהעשירים של העיר. וכל מי שהיה חייב לאבא שלו כסף, שאבא שלו הסתלק מהעולם, הוא ציווה בצוואה שלו שרבי זושה ילך לאסוף מהם את הכסף שיהיה לו עם מה לחיות. והיה שם הרבה מאוד כסף, הרבה מאוד. ורבי זושה אפילו הלך לבן אדם אחד לאסוף ממנו כסף. למה? כי הוא אמר, אם השם שם אותי במצב הזה שאני נמצא בו, זה הכי טוב בשבילי. זה נקרא לחיות את הקדוש ברוך הוא. לראות תמיד בעיניים שמה שהשם עושה זה תמיד הכי טוב. ככה זה המצב שלי, אני שמח, תודה לבורא עולם. זה עיקר הענווה, זה עיקר השפלות, שבאדם זוכה, זוכה לעשות את רצונו, כי רצון השם יתברך. זאת אומרת, הוא זוכה להתבטל כל כך לרצון השם, שאין לו שום רצון משל עצמו. אומר רבנו הקדוש, אם אתה זוכה לבחינה הזאת, אז אתה זוכה שהאילן שלך... מוליד פירות מבורכים בעולם. עושה דברים גדולים מאוד, שזה עיקר העיקרי. שעל ידי זה באמת אפשר לחיות חיים מאושרים. איך הגמרא הקדושה שואלת, מה היא שמה דייסורי? די מה השם שלוקחים בשביל להעביר את הייסורים? הרי כל העולם הזה, בינינו, כל העולם הזה הוא מלא ייסורים. מלא איסורים. אז הגמרא שואלת, איך זוכים לקבל את האיסורים של העולם הזה? סליחה, איך זוכים לבטל את האיסורים של העולם? מה הסם של האיסורים? באדם כואב לו הראש, לוקח אקמול או פתלגין, אני יודע מה לוקח. שואלת הגמרא, איזה תרופה צריך לקחת בשביל שהאיסורים ייעלמו, שהאיסורים ייגמרו? הגמרא עונה, קיבולה. מה זה קיבולה? לקבל את האיסורים באהבה. ולעולם אדם לא יוכל לקבל את האיסורים שלו באהבה, עד שלא יהיה לו אמונה בבורא עולם שהכל זה ממנו. כמו שכתוב בתהילים, ואלופינו מסובלים. מה זה אלופינו מסובלים? אם באדם יודע שכל מה שעובר עליו זה מאלופו של עולם, זה מהקדוש ברוך הוא, הוא יכול לסבול את זה. אבל ברגע שאני לא רואה את השם יתברך, אני לא יכול לסבול, אני רואה את פלוני אלמוני, אני מתעצבן עליו! בגלל זה צריך הרבה שדות, חברים, הרבה שדות, הרבה הערות. לצעוק לקדוש ברוך הוא, אבא, תן לי אמונה. זכי אותי לראות שאין עוד מלבדך בעולם. זכי אותי לראות שאין בני אדם, אין אף אחד שיכול לעשות לי טוב או רע, יש רק אותך. רק אותך. וזה מה ששלמה המלך כותב, דעת קנית, מה חסרת? דעת חסרת, מה קנית? מפרש רש"י הקדוש, לפי הפשט. מה זה דעת קנית, מה חסרת? ודעת חסרת, מה קנית? מפרש רש"י ככה, תקשיבו, זה חידוש נפלא ביותר, עצום מאוד החידוש הזה. רש"י אומר, דעת קנית, ברגע שיש לך דעת, את השאלה מה חסרת. כמו שעכשיו יש פה ספר, הנה אני רואה שזה ספר. אם אני יודע שזה ספר, אני לא צריך עכשיו לשאול אתכם או לשאול מישהו מה זה, כי אני יודע שזה ספר. זאת אומרת, דעת קנית, ברגע שיש לי דעת מול מה שאני רואה, אני יודע מה זה, אז את השאלה מה חסרת. זאת אומרת, אני לא אשאל מה זה ברגע שאני יודע מה זה. רש"י, כן? ורש"י מפרש, דעת חסרת, מה קנית? זאת אומרת שאין לי דעת, ואני לא יודע מה זה הדבר שאני רואה מול העיניים שלי, אז אני שואל אנשים, מה זה, מה זה, מה זה, מה זה? כמו ילד קטן עכשיו שהולך איתך, בערך זה מתחיל מגיל שלוש, השתבח שמו לעד, צריך לקנות אוזניים גדולות בשביל הילדים, אתה הולך איתם ברחוב, כל דבר, אבא, מה זה? אבא, מה זה? אתה הולך איתו כל דבר, הוא שואל אותך, מה זה? מה זה? מה זה? מה זה? מה זה? למה? כי אין לו דעת לילד, אתה צריך להכניס לו דעת לתוך המוח. אם עכשיו אתה תלך איתו ברחוב, ולצורך העניין הוא יראה רכב, ישאל אותך, אבא, מה זה? אתה תגיד לו, זה אופניים. אז מה עשית לו? שיבשת לו את הדעת. הילד הזה יגדל במחשבה שהדבר הזה נקרא אופניים, שהוא יפגוש את חברים שלו. והוא יראה איזה רכב, והוא יגיד להם, תראו איזה אופניים יפות, הם יצחקו עליו ויגידו לו, תגיד לי, מה זה אופניים? זה רכב, זה לא אופניים. זאת אומרת, אתה מייצב לילד את הדעת שהוא שואל אותך, מה זה? מה זה? מה זה? מה זה? מה זה? ברגע שאין לך דעת, את השאלה מה קנית, אתה כל פעם שואל, מה זה? מה זה? יפה. זה לפי הפשט, חברים. אומרים קצת צד צדיקים הגדולים, השתבח שמו לעד. אומרים חידוש עצום, עצום וגדול על הדבר הזה. דעת חסרת, מה קנית? מה בגימטריה זה 45? 45 בגימטריה זה גם אדם. דעת קנית, ברגע שיש לך דעת שהכל זה מבורא עולם, ואין עוד מלבדו, והוא עשה, עושה ויעשה את כל המעשים, מה חסרת? אין בני אדם בעולם. כי אתה לא רואה אותם בכלל, אתה מבין שזה הכל מהשם. אבל דעת חסרת, אם אין לך דעת להבין שהכל זה מבורא עולם, ורק הוא עושה הכל, אז מה קנית? זאת אומרת, אתה מאמין שמי שפוגע בך זה בני אדם? זה הם מצערים אותך, זה הם עושים לך לא טוב. עיקר העיקרים זה לקנות את הדעת שהכל זה רק בורא עולם. כי זה מה שיכול להציל אותנו מהעולם הזה, כמו שאמרתי, מה הסם של האיסורים? לקבל אותם באהבה. ועד שאנחנו לא נדע שהכל זה מהשם, אנחנו לא יכולים לקבל באהבה כלום. כי כשאנחנו יודעים שזה מהשם, אז אנחנו יודעים שזה גם לטובה. כי בורא עולם תמיד עשה, עושה ויעשה את כל המעשים, הכל אך ורק לטובתנו. כי הוא אוהב אותנו. כל אחד יסתכל על עצמו, כל אחד, כל אחד. בורא עולם, גם לחם ומים לא חייב לתת לך. אבל נגיד, נצא מתוך הנחה שיאללה, לחם ומים חייב, בסדר? סתם. <coughs> מחילה. חוץ ממה שיש, חוץ מלחם ומים, ואפילו, כמו שאמרנו, גם את זה הוא לא חייב לך. כל מה שיש לך בעולם הזה, זה הכל מאהבה שהשם אוהב אותך. יש לך רכב, זה מאהבת השם. יש לך בגדים, זה מאהבת השם. יש לך בשר במקרר, זה מאהבת השם. <laughs> כל דבר שיש לך חוץ מלחם ומים, זה בגלל שהשם אוהב אותך. יש מישהו שיכול להגיד שהשם חייב לתת לו משהו? בורא עולם לא חייב לתת לך כלום, הוא לא חייב לך כלום. זאת אומרת שכל מה שהוא נותן לך זה בגלל שהוא אוהב אותך, לא בגלל שהוא חייב לך. בגלל זה אנחנו צריכים להחזיר אהבה גדולה לשם, ועוד בפרט בפרט שאנחנו חייבים לו את הכל. ועיקר אהבת השם שאנחנו צריכים להחזיר לו, זה לפתוח בו ולהאמין בו שהוא עושה הכל לטובתנו. זה נקרא אמונה מלשון אמון. אמון, כמו שיש אמון בין בני אדם. בורא עולם הוא צורי ולא עוולת בו. הוא לא עושה רע, השם עושה רק טוב. השם טוב תמיד, שום דבר רע הוא לא עושה. בגלל זה אומר הארי הקדוש שאין עניין של עונש. זה שאנחנו אומרים עונש או שכר, זה לעניין אחר. הרבה הרבה הלשון של הצדיקים זה לשון שנקרא תיקון, לא עונש. גם אם בן אדם עכשיו, חס ושלום, לא יודע מה, קרה לו משהו ברכב, מה, האוטו קיבל עונש? הרכב צריך תיקון, תיקון. נהרס לו הפנסים, צריך תיקון. נהיה לו פאנצ'ר, צריך תיקון. קיבל מכה בפח, צריך תיקון. אותו דבר שאנחנו עושים עבירות ונהיה לנו כל מיני מכות בנשמה, השם צריך לעשות, זה לנו תיקונים, תיקונים, לא נשים. בורא עולם לא מעניש אף אחד. אם באדם חי במחשבה הזאת כמו איוב, את אשר יגור תיקרא לי, אז הוא מעניש את עצמו. כי באמת עיקר העונש זה שבאדם לא מאמין שהכל זה מהשם. כי ברגע שהוא מאמין שהכל מהשם, אין פה שום עונש בכלל, זה הכל רק טובות. זה רק חסדים, זה רק מתנות. וככה אנחנו צריכים לחיות, חברים, לחיות ככה. ורבנו אומר, הדרך היחידית שהכי הכי מועילה והכי הכי חזקה להשיג אמונה בשם יתברך, זה כל יום ללכת ולדבר איתו יתברך, ללכת. לספר לשם את הכל, את כל מה שעובר עליך, תספר לו, כמו חבר טוב. ברוך השם, משתבח שמו לעד, אני לא עושה כל יום שעה התבודדות, אני עושה כל יום כמה שעות התבודדות. זה הגן עדן שלי בעולם הזה, אני מגיע לשדה, אני מרגיש כאילו אני בגן עדן. כל דבר, כל פרט, ריבונו של עולם. והעיקר, העיקר, העיקר, העיקר זה להודות לה' יתברך בשדה על המצוות שהוא מזכה אותך לעשות. זה העיקר, להודות לשם על המצוות. מתי אמרת, מתי אמרת פעם אחרונה בחיים שלך תודה לשם על המצוות שאתה זוכה לעשות? <coughs> אם בן אדם עכשיו לצורך העניין יביא לך כסף, אתה תגיד לו תודה. ואדם יביא לך תכשיט, אתה תגיד לו תודה. כל דבר שאתה אוהב יביאו לך, אתה תגיד תודה. אבל דבר שהולך איתך לנצח, נצחים. ואדם עשה מצווה פעם אחת בחיים שלו, עד 120 שנה ילך איתו בעולם הזה. ועד הסוף של הסוף של הכל גם בעולם הבא. אז על זה אתה לא אומר תודה? קמת בבוקר, תגיד תודה שזכית להגיד מודה אני. תגיד תודה על הנטילת ידיים, תגיד תודה על אשר יצר, תגיד תודה על התפילה, על התפילין, על כל מה שאתה עושה. אני כל יום, כל יום משתדל להגיד לשם לפחות איזה עשרים דקות, לפחות לפעמים שעה אפילו, תודה רבה על כל הטוב שהוא עושה לי. אבל העיקר העיקרים על המצוות, שזה הולך איתך לנצח. וככה מנהיג אותך צדיק אמת, שהוא נותן לך להבין ולהבדיל בין התפל לעיקר. זאת אומרת, העולם הזה הוא כולו תפל, הוא שום דבר. אבל אם אתה זכית לעשות מצוות ודברים גדולים בעולם הזה, זכית לעיקר של העיקרים. זכית למקסימום, למקסימום זכית. שאתה זוכה להכיר אותו יתברך ולדעת אותו יתברך. אז בעזרת השם יתברך, שנזכה כולנו להאמין בשם יתברך באמונה שלמה, לדעת שהשם תמיד טוב ולא עושה אף פעם רע, השם תמיד טוב, שנזכה בעזרת השם שהאמונה הזאת תש... תתפשט לנו חזק חזק באיברים, עד שנזכה לענבה שלמה בעזרת השם, ונזכה ליראה. ולדעת אותו יתברך, אמן כן יהי רצון. תבורכו מפי עליון.